היי, אני יאיר. זוכרים אותי? מהסרטון הקודם של אפרת פארם, הפארם המשפחתי שלך בגוש עציון. היום אני רוצה להסביר לכם איך אפשר להזמין תרופות עם מרשם ישירות באינטרנט, בלי לצאת מהבית, לעמוד בפקקים, לחפש חנייה. נכנסים לאתר www.efrat-farm.com. לוחצים התחברות. במידה ואתם לא רשומים, באפשרותכם להירשם אימייל וסיסמה. התחברו לאזור האישי. תרדו למטה בדף ולחצו על העלי קובץ. בחרו את המרשם ולחצו לאישור. מפה הכל פשוט. תקבלו טלפון מנציג שיתאם את תאריך ושעת המשלוח. השליח שלנו הגיע עד פתח הבית עם התרופות שהזמנתם. תוך 48 שעות, זהו, זה קל ופשוט. אז למה אתם מחכים? כנסו כבר לאתר www.efrat-farm.com או חייגו 02-586-6727.